נווה שאנן, חיפה. ערב טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם, נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. השיעור הזה, כמובן, כאן היום בערב, מוקדש לרפואת דוד בן קלרה. רפואת הנפש והגוף, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע, לפני שנכנסים לתקופת הקיץ, רגע שכבר אנחנו כבר בפנים, בתוך הקיץ הלוהט והחם, רגעים שעם ישראל בקושי הרוחני והגשמי הכי גדול שלו, ברגעים שכל מי שרוצה להתקדש, להתאר, להתקרב, עומד בקושי לא קטן, בביזיונות מתוך בית ומחוץ, כל דבר שבקדושה, במיוחד במדינה הזו, מתקבל פה לא בברכה. בתקופה שעם ישראל יוצא מהקורונה, יוצא מהסגר, ולצערי חוזר למה שהיה רגיל לפני, וזה לאיך שאנחנו נראים היום ומה שומעים בחדשות יום יום, דקירות, רציחות, מעיפים פה אנשים במכוניות, חופי ים, ערומים, ערומות, אין כבוד, אין ערכים, אין מוסר, אין טיפה דרך ארץ. ברגע כזה, ברגע שיותר מכל רודפים אותנו מימין ומשמאל, ברגע שפה לא רוצים ממשלה שחס ושלום תהיה עם דמות דתית, תורנית, משיחיסטית, אבל כן ערבית, כן משותפת, כן שמאלנית, כן שונאת, כן כזו שמשספת, חותכת בבשר החי של העם היהודי. ברגע כזה אי אפשר להימנע מלדבר על הנושא אולי החשוב ביותר, העדכני ביותר, הרלוונטי ביותר, האקטואלי ביותר. וזה בדיוק מה שכותב שלמה המלך עליו השלום. החכם מכל האדם כותב בספר קהלת, וככה אומר שלמה המלך, בגימל תתוו, מה שהיה כבר הוא. אומר שלמה המלך, ואשר להיות כבר היה, והאלוהים יבקש את נרדף. אומר שלמה המלך, בחוכמתו בקהלת, אומר דו לכם, כל אדם ואדם, במיוחד בני אדם, יהודים שבאדם, לא רק יהודים נקראים, אלא חיים יהודים, אלא מתגאים ביהדות שלהם בחיים. תזכרו, אומר שלמה המלך, אם אתם רוצים לקיים את היהדות, התורה, להיות בעלי מוסר וערכים, תזכרו דבר אחד מה אני רוצה להגיד לכם. מה שהיה כבר הוא. זאת אומרת, היה מה שקורה עכשיו. מה שקורה עכשיו, את כל הסנאות שאתה רואה, את כל הפוגרומים שעושים, האנטישמיות, השקטה, השנאה, שכבר לא מחביאים אותה, מה שהיה כבר הוא. זה מה שהיה כבר, עכשיו גם קיים. אומר שלמה המלך, דע לך, ואשר להיות כבר היה. ומה שעוד עתיד להיות, זה כבר עכשיו נמצא. אומרים המפרשים על קהלת, קהלת רבה כותב, מה שהיה כבר הוא. מה שהיה, היום זה כבר כמה פעמים פי. זאת אומרת, אם פעם היה מעט ובודדים, היום זה הרבה ולא מעטים. זה לא קצת, אלא רבים. ואשר להיות כבר, היה. מה שעוד הולך להיות, היום זה עוד שוקולדים ליד מה שיהיה. מה שאתם הולכים לשמוע, לראות, לצפות, לחוות, להרגיש, זה היום עוד ממתקים לעוד מה שיהיה. אם היום כואב לך ואתה רואה את איך שנראים היום היהודים, את העולם, בפרט את האנשים הקרובים, בני הבית, האהובים ואוהבים, מה שאתה רואה הם וקצת כואב לך, לאן מדרדרים, מה רואים, מה שומעים, איך מתנהגים, איבדו מוסר וערכים. אומר שלמה המלך, מה שהיה כבר הוא, אבל מה שאשר להיות, זה פי כמה ממה שכבר עכשיו קיים. מה שיהיה בעוד יום יומיים, עוד לא שמעת על זה לפני. זאת אומרת, היו, לא שלא היה, הרי אין חדש תחת השמש. מה שהיה הוא שיהיה, אין חדש תחת השמש. אבל מה שיהיה, יהיה פי כמה יותר גרוע ויותר קשה ממה שהיה. אם פעם היה מקרה אחד למיליון, היום יהיה כל מקרה שני דבר כזה. אם פעם זה היה אחד עושה מעשה סדום בשני, היום זה 30 יעשו מעשה סדום.
אם פעם זה היה בגיל מסוים, היום זה כבר יהיה על גיל קטן, בני 7-8. זאת אומרת, כבר אין גבולות, אין קווים אדומים. כבר חצו את כל מה ש... טיפה מוסר קטן אולי נשאר בחיים. זה מה שאומר שלמה המלך אומר. אבל דו לכם, והאלוהים את מי יבקש? את נרדף. יהיו את אלה שרוטפים אותם. את אלה שינסו להציל את העם הזה. לדבר ללבבות העם הזה. לנשמות התאורות שאיבדו דרך. וירדפו אותם, יקטלו אותם, ימחצו אותם. כל מה שיהיה טוב, ידרכו עליו, ירמסו אותו, יגמרו אותו. למה? אומר שלמה המלך, ככה הבריאה. מיום הבריאה עד יום הגאולה. רק תזכור, האלוהים יבקש אותך אם תהיה איתו. איפה זה מוכח? בריאת העולם. אדם וחווה הביאו לעולם בנים. מי הבנים? קין והבל. מי רדף את מי? קין רדף את הבל. והאלוהים ביקש את מי? את הבל. האלוהים אמר, הבל, אתה שלי. אחרי קין והבל, שרואים שהבל הוא נרדף, האלוקים בחר בו. מי הבא אחריהם? נוח ודור המבול. דור המבול ונוח. מי רדף את מי? מי רדף את מי? דור המבול רדפו את נוח. אמרו פנאט, אמרו קיצוני, אמרו משוגע, כופה עלינו דת, כופה עלינו להשתנות, לעשות תשובה, לחזור ממעשינו הרעים, להפסיק לבגוד, להפסיק לראות, להפסיק לעשות, להפסיק את כל הרע. כל יום צורח, צורח, הפנאט הזה, הקיצוני הזה, המשוגע הזה, הלא נוח הזה. ומה אומר הקדוש ברוך הוא? עד כדי שבני דורו של נוח, אומר המדרש, בני דורו של נוח היו מנסים להורגו. היו שונאים אותו. למה? הוא היה מוכיח אותם. תחזרו בתשובה, תראו אתם נראים. תראו איך, למה אתם דומים. תסתכלו על עצמכם, הוא אמר נוח. האלוקים רוצה שתחזרו בתשובה, זה הסוף שלכם. עוד רגע יהיה פה מבול. ודור המבול מה עשה לנוח? אומרת התורה, אומר המדרש, בזמן נוח, שהיה מוכיח את דור המבול ואת כל דורום, היה נרדף נוח. והקדוש ברוך הוא יבקש את נרדף. כל המבול טבע בה, כל הדור טבע במבול. נשאר נוח, כי האלוהים יבקש את נרדף. אחרי נוח יש לנו את אברהם. מי רדף את אברהם? אני לפני שבועיים הייתי בצפון, היה איזשהו מערה או שאיזשהו, איך זה נקרא שם? משהו נמרוד, על שם נמרוד, היה איזשהו מבצר נמרוד. לכיוון, אה? כן, לכיוון מג'דל שמס, היינו ככה בטיול בצפון ככה, היה שם את המבצר של נמרוד. אתם יודעים, יש אנשים לצערי מבורות, לא בכוונה, חס ושלום. מבורות, קוראים לבן שלו נמרוד. הוא לא עושה את זה בכוונה, הוא קורא לבן שלו נמרוד. נימי. אבל נמרוד זה שם של מורד בקדוש ברוך הוא. נמרוד זה אדם שמורד בקדוש ברוך הוא. ומי היה נמרוד? מרד בקודשה בריחות דרך אברהם עבדו. אומר המדרש רבה שנמרוד היה מורד בקדוש ברוך הוא דרך אברהם עבדו. למה? אתה רוצה להיות נקי של השם, אתה רוצה לחיות באמונה, אתה רוצה לחיות בדרך התורה, אתה רוצה לחיות טהור, אתה רוצה להיות קדוש, אתה רוצה להיות מאה של השם, כל מה כתוב לעשות, אני אמרוד בך. איך אני אמרוד בך? אומר נמרוד, מרד בקדוש ברוך הוא דרך אברהם. מי היה אברהם? אב האומה היהודית. כולם עמדו מעבר, אברהם מעבר שנים. אברהם העברי, למה עברי? אני לא עושה מה שאתם עושים. אתם תעשו מה שאתם רוצים לעשות, תעשו. אבל אני אומר לכם, אתם תשלמו על מה שאתם עושים. צריך לעשות מה שהשם אמר. יש בורא לעולם, זה היה אברהם. מי היה נמרוד? מורה במה שאומר השם. ומי? מי נשאר? נמרוד או אברהם? אברהם. למה? האלוהים יבקש את מי? נרדף. אחרי אברהם, מי הבן שלו דודו? יצחק. מי רדף את יצחק? אומרת התורה, אומרת, פלישתים רדפו את יצחק. מה עם פלישתים? איפה הפלישתים? אין פלישתים. יש את מי? יצחק. אחרי יצחק נולדו לו בנים. שני בנים. יעקב ועשיו. יעקב רדף? או נרדף? מי רדף אותו? עשיו רדף את יעקב. מי נבחר? שבטיה, ממי יצאו? מעשיו או יעקב? למה? והאלוהים יבקש את נרדף. ממשיכה התורה ואומרת, יוסף, היו לו אחים, קודש קודשים. רבותיי, שבטיה, יגיד לכם פה הרב שיושב, ויש פה בן פורסף, מרנן ורבנן, בני תורה השתבח שמולד, כולם יודעים.
אם מי שלמד זוהר, במיוחד רבי דניאל פריש, בביאור מתוק מדבש, כותב פשיטה, ששבטיה היו קודש קודשים, שבטיה היו קדושים, שבטיה כל אחד זכה לאבן משלו, לצבע משלו, ללבוש משלו, לכבוד משלו, לשביל ביציאת מצרים משלו. שבטיה, אנשים ראו את הסרט של מוזס, חושבים זה היה פתח אחד בים, נפתח ושביל אחד. 12 שבטים עברו ב-12 שבילים בים. שבטיה קודש קודשים. וכולם זרקו מלבד אחד. זרקו את מי לבור? את יוסף. מי בסוף נבחר להיות מלך על כל העולם? שבטיה או יוסף הצדיק? מי רדף את מי? יוסף את אחיו או אחיו את יוסף? מי נבחר? והאלוהים יבקש את נרדף. האלוהים בחר ביוסף. רדפו אותך, זרקו אותך לבור, האמנת שזה לטובה, האמנת שהכל לטובה. דע לך, אחרי שזרקו אותך, יבוא יום, כולם יצטרכו אותך. אתה לא תהיה מלך על איזה עיר, אתה לא תהיה ראש עיר, אתה לא תהיה ראש ממשלה, אתה לא תהיה ראש באיזה מדינה, אתה תהיה מלך על כל העולם. יקרא לך פרעה, יגיד לך בוא תמלוך על כל העולם כולו, אתה תחליט למי הולך הממון, למי הולך הכסף, למי הולך העזרה, למי הולך הצדקה, למי הולך הכל אתה תקווה. יוסף מולך על העולם, למה? האלוהים יבקש את נרדף. אתה נאמן לי? אתה שלי? אתה נלחם עליי? אתה אוהב אותי? אתה קדוש לי? אתה מתאר אותי? אתה מגדיר שמי ברמי ורוטבים אותך? אני אבקש אותך, תמתין. היה את יוסף. אומרת התורה ממשיכה, ואחרי יוסף מי בא? אומרת התורה, בא משה רבנו. משה רבנו. מי רדף אותו? מי שגידל אותו. אומר לו משה, תקשיב, תעצור, תקבל מכות, לא עוצר. אתה תקבל עוד מכות, תעצור, לא עוצר. מה הלב שלך? למה אתה עקשן, פרעה? תעצור. תבוא לך מכה שלא חלמת, תעצור. אתה מחטיא את ישראל, אתה מעביד את ישראל. אתה גורם לישראל להיות בפרך, לרדת לזנות, לעשות מעשה, איסור. פרעה שכמוך, פרעשון, גוי מסריח. תעצור. לא עצר. יבואו עליך מכות. זה לא אני אמרתי, אומר משה, זה התורה אמרה. זה האלוקים אמר. אל תרדוף את העם הזה. מה עשה פרעה? שחרר את ישראל אחרי מכה של איבוד בנים. לאבד ילד זה הכי קשה. אין יותר קשה מלאבד ילד. זה המכה הכי קשה. זו הייתה המכה האחרונה. לפעמים אדם עובר עליך תאונה, השתיקו לך את הפנים, נהיית משותקת בפנים. זה סימן לפני מה שהמכה הבאה שתקבלי. אתה רואה שהחלומות שלך קשים, אתה עובר סרטים, אתה עובר מה אתה לא עובר, אתה רואה אלוקים בחלום מפריע לך. תעצור, אחרת תקבל מכה שלא חלמת. לא דמיינת את המכה שלך. ומשה רבנו מבקש מפרעה, פרעה, אני יש לי הכרת הטוב אליך. תעצור, לא עצר. אחרי מכה שאיבד ילד, הבין, שחרר, לך. והאלוקים רואה שפרעה רודף את משה. רודף אותו, רודף אחריו, ומשה בורח עם כל העם, חוצה את הים, והמצרים נכנסים בתוך המים עם פרעה, והאלוהים יבקש את נרדף. כולם טבעו במים. משה מולך, רבנו של עם ישראל, ופרעה, יש פה מישהו שהיה קורא לבן שלו פרעה? והאלוהים יבקש את נרדף. דוד המלך, לא היה אחד שלא רדף אותו. לא היה אחד שלא הציק לו. אני אמרתי את זה בכמה שיעורים שלי. החבר'ה פה, המתוקים שמגיעים, אלה רודפים אחריי לטובה. זה רדיפה טובה. יש רדיפה טובה. דוד המלך אומר, יש רדיפה טובה. ויש את אלה שרדפוני חינם. תהילים קי"ט. אומר דוד המלך, יש כאלה שרודפים אותי, לא עשיתי להם כלום. אבל בסדר, גם אני מאלה שהאלוהים יבקש אותי. דוד המלך מי לא רדף אותו? וכל מי שרדף אותו בסוף יתרסק. שרים רדפו נחינם. כולם השרים רדפו אותו, כן. מי לא רדף אותו? ליברמן אמר לו, לא תהיה פה הלכה, דוד. יאיר לפיד אמר, תהיה פה רפורמה, נהיה רפורמים. נעשה בר מצווה לכלבים עם אח שימם. בא הוא, החבר כנסת מהעבודה, הרב הרפורמי. אין דבר כזה יהודי רפורמי. יש נוצרי רפורמי. אין יהודי רפורמי. אין מושג יהודי רפורמי. ברגע שנכנס המילה רפורמי, איבד היהודי. אם בכלל הוא. נשות הכותל, טלית, תפילין לנשים.
אישה לפני יומיים אכלה ג'וקים, עכשיו מניחה תפילין. יימח שמם, זה רפורמים. זה מי רדף את דוד, מה זה דוד? דוד זה כולו הלכה. דוד זה כולו קדושה. דוד זה כולו טהרה. דוד זה כולו אמונה. דוד זה כולו השם יתברך. תהילה לדוד, איש האלוקים. זה האיש של השם. זה האיש האהוב אצל השם. אין אהוב ממנו. משיח לא יוצא מאף אדם. סעודת משיח לא מרים את הכוס אף אדם. רק אחד. דוד מלך ישראל. הוא לא מת, הוא חי וקיים. כי הוא היה רדוף. אומרת הגמרא, כל מי שרדף את דוד. מי נזכר? אף אחד. שאול רודף את דוד. הלך. אחיתופל. שריו. שרים, יועצים, אנשים, אנשי ביתו, מיכל אשתו רדפה אותו. ראתה אותו עובר ניסיונות, צחקה עליו, אמרה, תראה את הברסלבר הזה, זה משוגע, זה קובץ, זה משוגע, זה. אומרת הגמרא, חסוכת בנימי. יש מחלוקת, כבוד הרב, אם נולדו לה, נפטרו, או לא ייוולדו לה. כך אומרת התורה. המחלוקת היא בחסוכת בנים, זה אם היו לה, נפטרו לה, או שלא יוולדו לה לעולם, זה עונש שלה. בנים לא יהיו לה, למה? כי מי שצוחק על אדם שמאמין מאה, שרוטפים אותו והוא אומר זה מהשם, ואתה צוחק עליו, אתה תקבור את הילדים שלך. ועל זה אומרת התורה, דוד נרדף, האלוקים מבקש אותו. ממשיכה התורה ואומרת, אפילו שאול, שהיה נרדף על ידי הפלישתים, שאול נבחר ולא הפלישתים. אומרת התורה, ואם מי פעם תשאל את עצמך למה ישראל נרדפים. וזו עובדה. אי אפשר להתכחש לה. אתה יכול להגיד, כן, איפה היה אלוקים בשואה, ואיפה, אתה יכול לשאול הרבה שאלות. לשאלות שאתה שואל יש הרבה תשובות, ויש תשובות טובות, ויש תשובות מספקות, לא ממני, אלא מאלה שהיו בשואה ויצאו ממנה. אלה שהיו בשואה ולא יצאו וכתבו למה הייתה שואה. אבל אנחנו הקטנים לא יכולים להסביר למה היה שואה. אבל אם שאלת למה כל השואות שעברו ישראל ישנם, כי מעתה ועד עולם, מבריאת העולם ועד סופו, יש עם אחד שלא מפסיקים לרדוף אותו. זה עם השם. אתה יודע למה הוא עם הנבחר? כי כל אומות העולם רודפים אותו. אם פעם שאלת למה אני יהודי ולמה אלוקים בחר בי, התשובה היא אחת, כי אני הכי קצת בעולם, ואין מי שלא רודף אותי. מוסלמים, ירדפו אותך. קתולים, נוצרים, מי לא? מתוך, מבחוץ. גויים ויהודים. על זה שאתה יהודי נבחר, על זה שאתה מיוחד לא כמו אחד אחר, על זה שאתה שונה, אבל שונה באמת, ירדפו אותך. על זה אלוקים בחר בך, שתהיה שונה מהם. וכך אומר הגמרא, כך אומרת הגמרא, ישראל נרדפים מפני האומות. ובחר הקדוש ברוך הוא בישראל שנאמר, ובחר השם להיות לו לעם סגולה. אתם יודעים, בניקוד סגול זה שלוש נקודות. שמתם לב? כל ניקוד שתהפכו אותו, צורתו משתנה. אבל סגול, אם נהפוך אותו, לאן שלא נהפוך אותו, הוא נשאר סגול. מה זה עם סגולה? לא משנה מה יעשו לך. לא משנה איזה תרבות תיכנס לפה. לא משנה מה ימחרו לך ויגידו לך. איך לא יסובבו לך? נסו לסובב אותך? טעם סגולה, אתה תישאר יהודי. אנחנו נרדפים. אותנו רודפים. אומר הקדוש ברוך הוא, ודע לך, כל הנרדף על שמי, הוא מגדיל את שמי ברבים, ורודפיו, אני אטפל בהם, אומר השם. אני אקנה. אומר השם, אני מטפל בהם. אם נרדפת על קדושת שמי, דע לך, רק על זה אני בחרתי בך. רק בשביל זה אני בוחר בך. פעם שאלו אותי באיזה שיעור, אז למה יש כאלה רשעים שרודפים אחרי העם שלנו? למה יש רשעים? אמרתי, כדי שהקדוש ברוך הוא ידע במי לבחור. אם לא יהיה רשעים, ולא נהיה מהצד השני של הרשות, אם לא יהיה מי שיתקוף ונהיה מהצד שמגן, אם לא יהיה את אלה שעושים נגד ואנחנו נצעק בעד, אומר הקדוש ברוך הוא, איך אני יודע שאתה שלי? אני יודע שאתה שלי שאתה מגן עליי, שאתה זועק עליי, שאתה צועק למעני. בשביל זה בחרתי בך. אחרת אני בוחר רק בנרדפים. למה ישראל נקראת ישראל ויתר האומות נקראים אומות העולם?
וישראל לא קיים נקראים, כי אומות העולם רודפים אחרינו. אם רודפים אחריך בגלל שאתה יהודי, בגלל שאתה מקיים תורה, דע לך שזה בחרתי בך. רק תהיה שלי, תחזיק חזק. כי עוד מעט תבוא תראה איך אני מנער אותם. שאלו אותי באיזה שאלה, הייתי בשיעור פתח תקווה שהחברה היו, ואמרתי להם, יש לי ראיה לכך אפילו לא רק מבני אדם. יש לי ראיה לכך מהבהמות והחיות. וכך אומרת התורה הקדושה. וככה כתוב, וככה כותב רבי אליעזר. והוא מביא, אף בקורבנות כך, אמר הקדוש ברוך הוא, שור נרדף מפני ארי, עז נרדף מפני נמר, וכבש מפני זאב, ולא תקריבו לי, ולא תקריבו לפניי מן הרודפים, אלא מן הנרדפים אפילו בבהמות. אתה רוצה, פעם היינו מקריבים קורבנות. אי אפשר להקריב קורבן שטורף. הקורבן היחיד שאתה יכול להקריב אותו זה קורבן נרדף. אתה לא יכול להקריב לא ארי, לא נמר ולא זאב. למה? כי זה רדף אחרי מישהו. אומר, אני לא רוצה כאלה קורבנות. אני רוצה קורבנות שרדפו אחריהם. ויתרה מכך, וככה כותב יוסי בן זמרה כותב. רבי יוסי בן זמרה כותב. וכך הוא מביא, שאין הבהמה מותרת לאכילה, למרות ששחיטתה כשרה, למרות שכשרה היא, כשרה היא רק בגלל שנרדפת. כבש רודפים אחריו, הוא לא אוכל, כבש לא טורף. שימו לב, כותב הרמב״ם, כל הבהמות הטהורות, הניהם לצדדים. וכל הבהמות הטורפות, הניהם קדימה. האריה יש לו עיניים צמודות קדימה, נמר עיניים צמודות קדימה, הזאב קדימה. הוא אומר, הכבש, הפרה, העז, העיניים שלו לצדדים, כי הוא מפחד שהולכים לטרוף אותו, וזה שבא, טורף אותו. הוא אומר, אבל זה שמפחד שיטרפו אותו, כשר הוא, כי טורפים אותו ורודפים אחריו. אתה מבין מי זה הקדוש ברוך הוא כשר? לאכילה? כשר, קדוש? מי שנטרף. טורפים אותך? רודפים אחריך? אתה שלי. זה כל התורה. אם אתה חוזר בתשובה, אם אתה מקיים רצון השם, אתה נלחם על היהדות שלך, על האמת של התורה, שהיא רק אחת. רודפים אותך? דע לך שאתה בדרך הנכונה. רודפים אותך שאתה הולך בדרך של השם? שאתה נלחם על למען שמו באהבה אתה עושה? ורודפים אותך, אומר השם, עכשיו תדע שאתה שלי. עכשיו דע, אתה שלי. אתה רואה שאתה מצליח ואף אחד לא רודף אותך? אתה רואה שאתה חס שלום רודף מישהו אחר? דע לך, אתה לא משלי, אומר השם. אתה זאב. אתה אולי אריה. אתה אולי חמוריקו. אתה לא שלי. אתה רוצה עוד שלי? תילחם עליי. אתה רוצה עוד יותר שלי? תילחם למעני. אתה רוצה את אחי שלי? תילחם עליי ולמעני ותהיה שלי, ותראה שרודפים אותך. אתה נשאר שלי? אתה אחי שלי. אתה לנצח שלי. אני מבקש אותך. אני רוצה אותך. אני אזכיר אותך בכל מקום. יש מישהו פה שכח את השמות של מי שהיה נרדף? מי זה הרודפים? מי קורא לבן שלו פה? עשיו? פרעה? מישהו זוכר אותם? מישהו רוצה כמוהם? אין אותם. אתה יודעת מי יש? את מי שרדפו אותם. כי עבדו את הקדוש ברוך הוא. מה צדיק? זה לא נכון אהוב שלי? זה יותר מנכון. זה הכי נכון שיש. אתה יודע, אני אמרתי את זה באיזה שיעור שלי, לפני כמה ימים. חבר'ה פה היו ככה בפתח תקווה בשיעור הזה. אני אמרתי, קחו גם את הזמן שלנו היום. כבוד הרב, גם הזמן שלנו היום. כל מי שנרדף, אתה רואה אותו שבסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא בוחר בו. לצערי, אני אומר את זה באמת, זה המדרש מביא, לא אני. המדרש אומר אפילו צדיק רודף צדיק, רשע רודף רשע, רשע רודף צדיק, צדיק רודף רשע, כך אומר המדרש. ואני אומר, תראו כמה זה נכון. תראו, תיקחו שנייה אחת לפני שניתן דוגמאות מהחיים, אולי אתם תיתנו אפילו. אתמול ישבתי עם אלישע ושתינו קפה לפני השיעור בתלמונד, שהוא יעלה במוצאי שבת.
אמרתי, אלישע, תגיד לי, תן לי דוגמאות של אדם שרודף אחרי משהו, ובעקבות שהוא רודף, הוא מאבד. אז הוא אמר לי דבר ממש נכון ויפה. הוא אמר לי, תראה, גבר שרודף אחרי אישה, ככל שהוא ירדוף אותה יותר, וירדוף אחריה יותר, היא תברח ממנו. יש איזה בחור מאוד מפורסם, זמר, שסיפרו לי עליו, שהוא במשך שנה, שנה וחצי, רדף אחרי מישהו, ממש אהב אותה אהבה ענקית. היה מטורף עליהם. והוא רודף אחריה, וקשה לו לבטא את הרגש שלו, הוא לא אדם שקשה, לא קל לו לבכות, והוא גם לא אחד שפותח את הרגשות שלו, והוא בא ואמר לה, תשמעי, אני ממש אוהב אותך, ואני ממש ממש כאילו, הוא היה כאילו ממש כזה, כזה, כל הזמן כזה רודף, איפה היא, מה איתה, מה היא עושה? אדם כזה אומר את הגמרא, שאתה, הוא לא שם לב, זה לא מרוע חס ושלום. אבל אדם בטבע שלו, הקדוש ברוך הוא תראה איך ברא את האדם. כשאתה רודף אחרי משהו, אתה תאבד אותו. כי הקדוש ברוך הוא לא אוהב רודפים. הקדוש ברוך הוא הפך, אוהב את הנרדפים. ברגע שאתה נרדף, אני אוהב אותך. מה שאתה נרדף בשבילי. תראה, אנשים רודפים אחרי הכבוד. מת על הכבוד, אוהב את הכבוד, רוצה רק כבוד. יש לי שיעור שהכנתי למידת הגאווה והענווה. שיעור שלם עם תכנים חדשים בנושא הזה. שאין הקדוש ברוך הוא שונא יותר מאנשים שעושים למען כבודם. איך אומרת הגמרא? בונים בתי מרחצות ובתי מדרשיות למען להגדיל שמם. זה, תראו הגאון מווילנה. הגאון מווילנה מביא, 5 סוגי ערב רב יש. אחד מהסוגים זה עושה למען כבודו. כבוד. תראה, אדם רודף אחרי הכבוד. הכבוד יברח ממנו. כמה אנשים רוצים, אני רוצה לקבל כבוד בכוח, אני רוצה שכבדו אותי. תראה היום, פנה אליי אתמול אחד הצלמים שלי, שהיה עובד איתי הרבה שנים, יעקב, איש מאוד אהוב, בן בית שלי. אמר לי, הרב, אם אתה יכול בבקשה לדבר על מה שקורה בדור. אמרתי לו, מה שקורה בדור צריך, אם אני אתחיל לדבר זה מעתה ועד עולם, ואני לא אספיק לגעת בכל מה שקורה כאן. אומר לי, כן, אבל יש הרבה בחורים צעירים שממש רוצים שיכבדו אותם. כמו שמכבדים עבריינים, כמו שמכבדים מלווים בריבית, סוחרי סמים, הוא הולך להיות כזה כדי שיקבל את הכבוד הזה. אומר, הרב, תסביר להם שאפשר שיכבדו אותך גם בעבודה פשוטה. אמרתי לו, יעקב, אני מבטיח לך שאני אדבר על זה, אני מכין על זה שיעור. צריך להכין על זה, להביא את זה מהמקורות שלנו. אבל יש מקור אחד לזה. כל הרודף אחר הכבוד, הכבוד בורח ממנו. עבריין, הכבוד שלו בזכות שהוא עבריין, הכבוד שיש עליו זה כבוד של פחד, מדומה. אחרי 120 כולם יחאו כפיים שהוא מת. הוא נכנס למסעדה, זה שעושים לו הנחה ומכבדים אותו, מושיבים אותו, ומחכים רק שהוא יקום משם. זה לא כבוד אמיתי. זה כבוד שכבד על אנשים. אבל יש כבוד אמיתי. יש כבוד שהוא אמיתי. זה כבוד רבנן. זה כבוד התורה. תראה שלוקחים ספר תורה ומתהלכים ברחוב. הייתי בקפקז, זיכרונו לברכה ניסים, השמש של הרב קוק בטבריה, היה איתי בהכנסת ספר תורה, נפטר לפני שנתיים. היינו בקפקז, מוסלמים, קפקזים. מוסלמים יצאו, עשו ככה לספר. רבנו, ככה. ככה לספר, ככה. אמרו ברוסית, ימגות רוגת, אני יכול לגעת. אמרתי, כן, למה לא? מה אני אגיד לכם? איזה כבוד, השתתחו על הרצפה. תראה, איזה כבוד עשו לתורה, זה כבוד אמיתי. זה כבוד אמת. אדם רודף אחרי כבוד, הכבוד בורח ממנו. תראה, עבריה נכנס לבית סוהר. זהו, מי חושב על עבריה? איזה כבוד יש לו? זה הכל מדומיין. ההפך, לצערי אני רואה אנשים שעושים כבוד לעבריינים, לא עושים כבוד למי שעובד. שכיר, לא גוזל, לא משקר. אם אתה רואה אנשים פורצים לבתים, ויש לו שם של איזה עבריין, אחד שעושה קיצות, הוא נכנס לאיזה מקום, עושים לו כבוד, עושים לו כבוד, אבא, עושים לו כבוד. אבל אדם שמוצא 100,000 דולר בקורסה שהוא קנה ביד שתיים, ומחזיר אותה, מי יכבד אותו? לא עושים, זה אחד צריך להיות מלך. מי עושה אותו מלך? רק הקדוש ברוך הוא. מלך הכבוד. למה הוא נקרא מלך הכבוד? אומר מדרש תנחומה. למה הקדוש ברוך הוא נקרא מלך הכבוד? הוא אומר, כי הקדוש ברוך הוא מלך בלתת כבוד למי שמגיע.
מכבדי, אכבד. הכבוד זה למי שמכבד אותי. קיימת את ההלכה, חיבדת את ההלכה, חיבדת את עצם היותך יהודי. אתה בשבילי, אין כבוד יותר גדול מזה. אדם רודף אחרי כסף. הכסף יברח ממנו. אני מכיר אנשים אמרו לי, שמע, בלי כוונה. סתם עשיתי איזה משהו קטן, וזה אמרתי, נרוויח 2,000-3,000, עשיתי מזה 2,000,000. אקזיט, איך זה נקרא? אקזיט אלישע, אקזיט, אקזיטים, אה? אבל אדם שחפש לעשות כסף, חפש, חפש, הוא יעשה הכל, יעשה, ידחוף צ'קים שחוזרים, הוא יעשה הכל למען הכסף. הוא יעשה הכל לראות, יביא רולקס וזה עם הסופר קופי של 700 שקל. והוא יעשה הכל וילבש כל מיני מותגים, חרטה והכל לא זה, והוא יעשה הכל למען, יעשה... חרטה, אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אתה הכי נבזי בעיניי. ייתן איש את כל הון ביתו באהבה? בוס יבוזו לו. שיר השירים. מה זה ייתן איש את כל הון ביתו באהבה? אני אעשה הכל! אני ארדוף אחרייך! אני אתן לך הכל! בואי! אתה מבוזר, אומר השם. אתה בזוי, אתה... זאתי תעשה לך... זאתי אחרי יומיים תהיה עם חבר שלך. אז אתה משוגע, אתה לא תהולך. תן, מה אתה... על מי אחד ואתה רודף? אומר השם, גם אלה שרודפים אחריי, דו לכם. דו לכם לסיום. לסיום, אמרתי שניתן קצת דוגמאות מהשטח היום. ניתן לך קצת דוגמאות מהשטח. תראו, יש כתב שאני מאוד אוהב אותו, מרוקאי. על זה שהוא מרוקאי עושים לו לינץ'. מזרחי. הוא עשה הרבה סדרות יפות. אני לא מתבייש להגיד, אני שיוצא משהו, אני תמיד מעודכן, אלישע שהולך לי תמיד, השתבח שמו לעד. והוא עשה ישראל אחת, ישראל שתיים, ישראל א', ישראל ב', ישראל ראשונה, ישראל שנייה. הוא עשה הרבה כתבות יפות על ה... אחד הדברים היפים שראיתי שהוא עשה זה על ה-DNA היהודי. משהו ממש, אתה רואה, יהודי עושה בדיקת DNA, ערבי עושה בדיקת DNA, ואומרים לך כמה אחוז של יהודי יש בך, מאיפה באת, רוב השושלת שלך מאיפה, מי, הוא משהו מדהים. והוא הכי רדוף מהעיתונאים. שאל למה? פשיטה. כי הוא תמיד לטובת הדת, לטובת הימין, לטובת ישראל, עם ישראל, העם האמיתי. ואם הוא יצייץ איזשהו משהו לטובת העם שלו, לטובת מישהו שהוא קצת ימין, כי הרי ימין השם עושה חיל, אם ישכחך ירושלים, תשכח ימיני. ימין מקרבת. אם קצת נלך לכיוון של ימין, הרי מה זה שמאל? דוחה. אם אנחנו נלך עם ימין, יפרקו אותנו. כי כולם רוצים את צד השמאל. הדוחה. את זה אוהבים היום. ואם הוא יצייץ משהו לטובת הימין, משאים אותו מהערוץ שהוא עובד בו. למה רודפים אותו? אלוהים יבקש את נרדף. כמה רדפו את המזרחים שבאו לארץ? והיום תדע לך, מה שהם לא מעכלים זה שהמזרחים עלו על כולם. הם לא יכולים לעכל את זה היום שאין יותר שמאל. הם מוסיפים לך לגושון שלהם, לגוש, לא סתם זה נקרא גוש. פשיטה כמשמעותו גושון, למה זה נקרא גוש? גוש אנטי, זה לא אנטי נתניהו, זה אנטי כל מה שימין, דת, יהודי, מסורתי, קצת ימיני הרי, נתניהו בכלל, לא מזרחי בכלל, אבל הוא מייצג אותך, אותי, אותנו, אוהבי תורה, אז הם עשו גוש נגדם, אין להם שום גוש בלבד שהם נראים גוש אחד גדול. אז מה הם מצרפים לגוש שלהם? ערבים, מחבלים, שונא דת, שונא ישראל, עושים חגיגות למחבל שיוצא אחרי 30 שנה שרצח יהודים. זה הגוש! אין להם גוש! וגם עם כל הגושון הזה, הם לא 50. הם לא 50. זאת אומרת, אותנו רדפו מהיום שכאן הגענו. אותנו רדפו ונתנו להיות עבדים והשם ירחם. ואלוהים יבקש את מי? נרדף. אין אותם כמעט. תראה אותם בתקשורת, הם רודפים אחרינו כי הם מבינים שהם כבר כלום. כי הקדוש ברוך הוא הלך והמית והמית והמית, הוא הולך לגמור אותם, הם שום דבר. אבל הם לא ינוחו עד שלא ינסו לפרק את כולנו. אבל אלוהים יבקש את נרדף. מי מוביל היום, דודו? מי הדעת קהל היום של כל הנוער הזה שלנו? כולל דתיים, כולל חרדים, כולל חילונים. מי מוביל אותם היום? התקשורת שהיא רודפת את כל מה שקשור לדת ימין, מסורתי, ערכי, צניעות, קדושה. הם רודפים את זה. מי הדעת קהל שלהם?
מי, את מי מריצים הנוער שלנו? הם תגידו לי אתם. הלוואי. הלוואי שומעים את השיעורים האלה, לא אותי, את השיעורים האלה מתקרב הקדוש ברוך הוא, תאמין לי. תודה רבה, את השם, רק את השם. אני כלום. רק את הקדוש ברוך הוא. אם נריץ את הקדוש ברוך הוא, נקדישך או נעריצך, רק את השם להריץ. אני כלום, אני רק מנסה קצת לעשות קצת טוב. תודה מותק, תודה רבה. אבל את מי מעריצים היום? את מי מעריצים היום בדור הזה? לצערי, זמרים, ספורטאים, דוגמנים, דוגמניות, שחקני קולנוע. את מי מעריצים היום? מה מלמד אותך שחקן כדורגל או טניס? לא מזלזל בהם, יש לי חברים כאלה. אבל איזה מוסר, איזה ערכים הוא נותן לי? זמר, ששר על שירים ועושה כל מיני ריקודים. מה מלמד אותך, דודו, את הילדים שלך? תראה מי היום שולט במדיה, מי היום שולט ברשתות. כל מה שקשור לשירים, לסרטים, לתרבות יוון, תרבות של מלכות יוון הראשה. הם מפיצים אותם, הם לא יפיצו שירי תורה. ראית פעם בערוץ קשת, רשת, ראית פעם שיעור תורה על כיבוד הורים? אם היה, הייתי שותק. ראית פעם שיעור על חינוך הילדים? ראית פעם שיעור על שלום בית? ראית פעם שיעור על הלכות כיבוד אב והם, קימה לאבא שנכנס? ראית פעם שיעור שיגרום לילדים שלך להיות טובים יותר, מוסריים יותר, ערכיים יותר, צנועים יותר, קדושים יותר, שרוטים פחות, פגרים פחות, סוטים פחות, חולים פחות? ראית פעם משהו כזה? שום דבר כזה. כלום טוב אין שם. למה? כי רודפים את הדת, את היהדות, אותנו. ואני אומר לכם, האלוהים יבקש את נרדף. האלוקים יבקש אותנו. רק תחזיקו חזק, עוד רגע הם נופלים. תראו אחרי מכולם הולכים, אחרי כל החולי שיש היום. היום הורים שלחו אחד לשני בכל הוואטסאפים, בכל הפייסבוקים, בכל המקומות. שלחו הורים אחד לשני את ההודעה הבאה. היזהרו מ-25 לאפריל. שזה הולך להיות יום שנבחר להיות יום האונס. אתה גם קיבלת? היום הפיצו שעכשיו יש טרנד חדש. ב-25 לרביעי יש יום שנקרא יום האונס. 24, אני לא בקיא בתאריכים. אתה רוצה לשמוע יותר מזה? 24, 25, אני רוצה לחדש לך ולאורלי. שאין פה יום האונס. כל יום יש פה יום האונס בישראל. כל יום זה יום האונס. כי התרבות שהכניסו לפה עם הגויים, התרבות שהכניסו לפה עם שונאי הדת, אלה שמתנהגים כמו חמור, קופצים כמו קוף. אלה שרוצים להגיד לך, אני הישראלי החדש. אתה אולי ישראלי, כמו אחמד שהוא ישראלי, ומוחמד שהוא ישראלי, ואנדרי שהוא ישראלי, אבל בטח לא יהודי. ואת זה רוצים להחדיר לנו. תהיה ישראלי. אני ישראלי, אתה ישראלי. אני רוצה להחדיר לו ולכם ולכולם. תישארו יהודים. כי הפכנו להיות פה לא יום אחד אונס בשנה. הפכנו להיות פה לגדל דור שלם של ילדים אנסים. דור שלם של ילדים סוטים, אונסים. אבל זה מה שאומר שלמה המלך. זה מה שכותב שלמה המלך. מה שהיה כבר הוא, היו פעם אונסים, אבל היה אחד ל... היום זה כל רחוב, כמעט בכל מקום, כל יום, כל כמה שעות בתקשורת. אומר שלמה המלך, ואשר להיות כבר היה. מה שהולך להיות, זה פי אלף ממה שיש היום, שהיום יותר גרוע מפעם. אנחנו רק בהתחלה. אבל האלוהים יבקש את נרדף. אמר לי ילד שאני מאוד אוהב, אלישע, שהוא המצלם פה היום, אמר לי, הרב, אני בן 30, אני רוצה, משתוקק להביא ילדים. אבל אני אומר לך, בתור אחד שמסתובב בחברה הישראלית, מחזיק פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, כל מה שאתה מדבר עליו, ואני רוצה להגיד לך, לחזק אותך, כמה זה דבר מסריח, שאי אפשר לתאר. ואני אומר לך, משפט שהוא אמר לי כרגע באוטו, אבא שיש לו היום ילדים בגיל 6 עד 26, זה אבא שהוא מסכן. אבא שמגדל ילדה היום, או ילד, בגיל כזה, אפילו דתיים לצערי, על אחת כמה וכמה רחוקים מהדת, זה מסכן. הולך לבית ספר, בא ילדה לבית ספר, היא מכנס תחתון.
בלי כלום. אחרי שהוא ראה בלילה סרטים עם ההורים, או לבד עם חברים, במסכים המטונפים. ואחר כך הוא נכנס לבית סוהר של קטינים, והופך להיות אנס בחיים. ואחרי גיל 26, 7, 8, 30, שהוא כבר לא נער, התנער ממעשיו. מסתכל ואומר, מה עשיתי? אתם יודעים? אני מסכים עם אלישה. הילדים האלה לא כל כך אשמים. הם פשוט ילדים מסכנים. כי יש להם הורים שבזים להלכה היהודית. לא רוצים לקיים הלכה אחת אפילו, שזה שמירת העיניים, הקודש, הצניעות. במקום לשמור על הילדים, מה הם רואים? לאן הם הולכים? איפה הם לומדים? עם מי הם יושבים? אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. בדרך חטאים לא עמד, במושב לצים לא ישב. אם את שלושת הדברים האלה היינו שומרים על הילדים שלנו, לאן הם הולכים? עם מי הם עומדים? איפה הם יושבים? היינו בתורת השם חפצים. וחפצים מאוד. אנחנו נראים כמו שאנחנו נראים היום, רק בגלל שעזבנו את תורת הקדוש ברוך הוא. בזים לה, רוטפים אותה, שונאים אותה, שורפים אותה, דורכים עליה. בשקט בשקט, יותר נכון, עם הרבה רעש, בלי בושה, מתעללים בתורה שלנו. רוצים שנהיה כמו כל העמים. רוצים שנהיה לא שומעים, דומים. אבל יש לנו תורה יפה. יש לנו תורה מתוקה. ושנזכה להיות בשיעור הזה, מנוחלי העולם הבא. ושלושה הם. הדר בארץ ישראל. המגדל בניו לתורה. והמבדיל במוצאי שבתות. אתה יודע למה מבדיל במוצאי שבת ולא מקדש בערב שבת? כי יש הרבה שעושים קידוש. אבל אחרי שנייה הולכים למסיבה, הולכים ליערות, הולכים לעשות דברים אסורים. רגע אחרי שהוא קידש. אתה יודע למה מבדיל? כי לקדש אולי כולם מקדשים. השאלה זה לא איך קידשת. השאלה זה אם הבדלת. השאלה אם אתה יודע להבדיל בין קודש לחול, בין ישראל לעמים, בין יום השביעי לששת ימי מעשה. האם ידעת להבדיל בין קודש לחול? והמבדיל בין קודש לחול, חטאנו עם חול. כספנו וזרנו ירבה כחול וככוכבים בלילה. שמברך את כולנו בכל ברכות התורה. שמיתן לכם כלבבכם הטוב וכל עשתכם ימלא. שתמיד תמיד תמיד נשאר מין אלה שרוטפים אותנו. ולא נרדוף אחרים. אלא נרדוף את אלה שרוטפים אותנו. על תארת שמנו ושמו הקדוש של הקדוש ברוך הוא. שלא נפחד שאם תקום עליי מלחמה. כי אם תהיה לי מחנה, אם הכל ילך לי חלק, וואי וואי, רע לי, אבא, אני מתחיל לפחד שהכל לחלק. אם הכל זורם לי טוב, זה פחד אלוקים. הלב רועד. אבל אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. אם נלחמים בי, כי אני אוהב אותך, אבא. דע לך, עכשיו אני בטוח שאתה אוהב אותי. רוצים לדעת אם הקדוש ברוך הוא אוהב אתכם? אם נלחמים בכם כי אתם אוהבים אותו, אתם דעו לכם, תפתחו בזה שהשם איתכם. זכות להיות יהודי. גאווה להיות יהודי. בטח לא גוי חמוריק או תמם מסריח. בטח לא כמו שהם רוצים לתמה אותנו. בדור כזה כמו שלנו. שאיבדנו צלם אלוקים. הילדים כבר מכילה. זה כבר לא ילדים. שמרו על זה. ובעזרת השם נשמר ונזהר. לא רק מיום אחד בשנה שהוגדר להיות יום האונס. לצערי אנחנו כל יום אנוסים, נאנסים ואונסים. לצערי אני אומר. כי מי שמחזיק מכשירים, ומטייל עם כאלה חברים, ושומע כאלה שירים, עם כאלה קליפים, עם כאלה תנועות, עם כאלה הזויים, גויים, אפילו יהודים, שותפים לגויים, שגרים פה בקריות, ובכל המקומות, שיש להם בנות, שהם יקבלו בדיוק את המכות. בדיוק הבנות שהם יקבלו את המכות. מכה מכה יקבלו הבנות שלהם. כמו שהבנות שלנו, בגללם מקבלות. אם לא נצעק את זה ונעצור את זה, הבנות שלנו יהיו מסכנות. גם אם אנחנו נרדפים, תהיו גאים שאנחנו יהודים. כי אחרת, אין גאווה ישראלית. גאווה ישראלית זה דוגמנית, זה איזה מדען, זה איזה חרטטן. זה גאווה ישראלית. גאווה ישראלית זה יכול להיות אדם כופר. הוא גאווה ישראלית. אפילו סוטה, אנס, שחקן קולנוע הפך להיות גאווה ישראלית. תבדילו בין גאווה ישראלית ליהודית. גאווה יהודית זה אני שלך אבא. אם תקום עליי מלחמה אבא, בזאת אני בוטח. שלך אני אבא.
גם אם רודפים אותי, אתה תבקש אותי. ודעו לכם, הכי כיף להיות מבוקש אצל השם. אני מודה לכם ששמעתם אותי. אמן, מודה לכם שהייתם איתי. קהל בבית, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033 רבי אברהם, או 054-55-66-028, אילן האהוב שלנו. קהל קדוש, מי שרוצה לקבל עדכונים, שיעורים, פלקטים, תקצירים, איפה נהיה, מתי נהיה, יום ראשון קריית שמונה, יש לנו לייב בשעה 9. מי שרוצה להיות מעודכן בשיעורים, 050-63-22263, לכו הודעת, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם לעדכונים. אני מודה לרב ששמע אותי, אני מודה לרבנן ומרנן שהיו פה, שכל השיעור הזה הוכן, נתרם, מוקדש לרפואת דוד בן קלרה. שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישלח לו כליה שמתאימה לו, ושבעזרת השם ההשתלה תצליח, ושבעזרת השם תהיה איתנו עד 120, כדי שביחד נילחם בגויים וביהודים שהפכו לגויים או שחושבים שהם יהודים והם לא מאשר ערב רב מטונפים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.